רוצה להביע את דעתי גם על עשייה אחרת, שהיא עשייה רעה, אין לה מקום. כל המערכת של פגיעה בערבים, אם זה בבתים פרטיים, אם זה במכוניות, אם זה במסגד, זה לא משנה. אין זכות לאף אדם פרטי לקחת את האפשרות הזאת לידה ולפגוע ולהרוס. אני בהחלט שותף למה שהרב פורמן אומר, לבנות בנו ולא להרוס. זכות להרוס יש בהחלט למדינה, לעם, למלכות, לצבא. אם הצבא רואה בזה מפגע ביטחוני, מותר לו להרוס, עושה את כל מה שצריך. גם אם אדם פרטי מרגיש מותקף, מרגיש מאוים, מרגיש הגנה עצמית, הגנה עצמית. כל חוק עולמי מכיר בזכות של הגנה עצמית של האדם, אבל אין לאף אחד את הזכות מבחינת התורה, אין לאף אחד זכות לבוא ולפגוע ברכוש, גם של לא יהודי שגר בארץ ישראל. בנוסף לאיסור התורני, זה גם מזיק לעניין, אין בזה שום, לא רק שאין בזה תועלת, יש בזה נזק גדול להווייתנו, לאחיזתנו בארץ, זה לא מחזק את אחיזתנו, זה גורע באחיזתנו. ואני קורא שוב לעם ישראל, לממשלת ישראל, לאותו ציבור שאולי סבור שכך ניתן להציל את העם, את המדינה, אני קורא לו לא להחריב. באנו לבנות ולא להחריב ולא לפגוע בשום רכוש, גם רכוש של ערבי וגם מסגדים, כפי שאמרתי. אני